עכשיו זה אצלנו הזקה, כן. עידן. עכשיו זה באזור שלנו. רגע, עוד לא. אני מנסה לראות מאיפה זה יכול להגיע. רגע. הנה, כיפת ברזל יוצא, הנה. הנה עכשיו יוצאת, הנה. הופה. וואי, זה ממש מעל הראש שלי. ממש מעל הראש שלנו פה. זהו, נגמר פה. אוקיי. כן, רגע, תקשיב. הנה, תפסתי, הנה. בבקשה. אתה שומע, עידן? אתה שומע? כן, סבא. מה מתוק? מה? לא צריך, אני במרפסת פה. רגע, זה נפל, אני רואה פה מה שהולך, אני רגיל מהפגזות מהצבא. שום דבר, הכל נגמר. הנה, נפל לא רחוק באמת, אבל זה כיפת ברזל שתפס אותם. זה כיפת ברזל. ביי.